שימו לב, בוקר טוב קייטנת פינקוף, אנחנו רוצים לשבת, אני מבקש מכל הילדים לשבת. מבקש מכולם לשבת. בואו נראה איזה קבוצה מתארגנת ראשונה, יום לפני סוף הקייטנה. אנחנו רוצים לחלק פרסים, הפתעות, נקודות. היום יהיה פרס קבוצתי לקבוצה הכי טובה. היום בשיר לדגל קוממי, הגברת חפי, שבי, אור דסה, שבי. לשבת בבקשה, אני רואה את כולם, אף אחד לא עומד. ארי, יובל, שים לב שהכל עובד. ידיים למעלה, לא אמרתי להוריד, יפה, גבוה, גבוה, בישיבה. להוריד, יופי. ידיים למעלה, גבוה, בואו נראה איזה קבוצה עושה את זה יחד איתי. להוריד, ידיים למעלה, להוריד, ידיים למעלה, להוריד. יש כאן ילד שיקבל פרס, אבל רק המדריכים נותנים. איפה המדריכים? מדריכים פה בקדמת הבמה, שיבואו אליי, לקחת, עד שיקח לזה. ידיים למעלה, ידיים למעלה. מדריכים להתעורר, מדריכים להתעורר. דניאל קוממי, אתה מטריד אותי. יש לך מדריכה. ידיים למעלה, גבוה, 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 גבוה. שימו לב, שנייה. דניאל, לך לקבוצה. שימו לב. קחו מפה משהו, תשאיר לי בלונים. ידיים למעלה, גבוה, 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 ועכשיו אני נותן נקודות. יופי, לא הוריד. רגע, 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 כל כדרת כיף, שקט בבקשה. דניאל קוממי, בוא לך. בוא לך. בוא לך. יש פה ילד שמאכזב אותי בצורה מאוד חמורה. נקודות. I said a boom chicken. שלום לו. בלבן ובטואל. שלום לו. ולרחל. ערוץ הילדים מקבלים 300 נקודות. תזמניה, איפה? שימו לב, כולם, שקט בבקשה. הילדה הזו רוצה לשיר שיר, אז אני רוצה לשמוע מחיאות כפיים של כל הקייטנה, חזק, קבוצה שמוחא כפיים מקבלת נקודות. יפה מאוד, ערוץ הילדים לא מקבל נקודות, קבוצת הגמדים 700 נקודות, הקדקדים 300, וקבוצת הדרדסים 800 נקודות. איך זה להיות חניכה בקייטנה? בתור חניכה הייתי נהנית. גם בתור מה שאני עושה, אני גם נהנית. מה אתה עושה? אני על תקן רכזת כוח אדם. בסדר? איך לסדר מדריכים, להרגיע ילדים, לסדר קבוצות, כל הארגונים.
מקבל פרס, יפה ימני, שמעתי על אתכם, דיברתם שמע מאוד נגודות. סימן בוילאי בויקר. איזה ילדה מקסימה, שימו לב, זו אחת הילדות הכי מקסימות בקייטנה, חברה שלי מלפני הרבה זמן, תעלי לבמה. תנו לה כפיים להיות על רבותיי, היא כנראה תקבל את הפרס הקבוצתי הכי גדול בקייטנה הזאת. ואם ילד רוצה להתחרות בה, שיהיה ילד טוב שישתף פעולה. רגע, סיבן תעניק למוח את הפרס, תביא לה את הפרסים האלה. יופי, מחיאות כפיים לסיבן. נכון? רוצה לשיר? הופה, רוצה את פינוקיו? את פינוקיו, תקבלי פרס. לא, היא מתביישת. היא מתאמצת. מגיע לה, מגיע לה. מוחאות הכפיים? לא שמעתי, גלשתי שאתם לא מוחאים כפיים. ויחד איתי. אזור אותה שעה, תן לה את זה, לשאלה. הנה זה דבר ראשון, מי לא תפס סיסט, מי ישן עדיין. יש שם שתיים ששמות על כיסא, ולהגיד סוד שתיים. זה היה ניסיון. שתיים שישבו על כיסא וירדו לתחת. מה? דניאל קומקי, זה היה לדגל שם. אם אתה שומע את הדגל? זה את הכיסא! אני לא רואה את המחרים. מי לא תפס זה? איזה אחלה שואו! איזה ילד שחולה! זה בא. אני לא שומע פה כפיים, לא שומע עידוד. איפה הקייטנה הזאת? מה אתם יושבים? הנה! בואו נראה, יש כיסא! אוי, לא נורא, זה לא נורא. לחזור עכשיו לא מקפים, מהרגע זה לא מקפים? בואו נראה, מי? הילד. בואו נראה מי הילד שיזכה, הילד הבא. להגיע בצורה מסודרת. דבר ראשון, אני רואה את המדריכים שנמצאים בשטח הבריכה ובמים. אם לא יהיו, ילדים לא ייכנסו. בוקר טוב! להגיע עם הילדים שלכם, ומי שנכנס שיגיד לי, אף אחד... בן כמה אתה? 5. טוב. ניתן לך רק היום, בגלל שאתה חמוד. מדריך אחד. כן, בזוגות בהליכה. לא לרוץ, ילדה אחת לא נפלה לי היום. לא לרוץ. אתה מדריך נהדר, ארי!
מן הכלל של כיתות א' עד כיתות א' ה' ו' להגיע לאזור הבריכה. אני לא רוצה לראות אף מדריך שנשאר בסככות. לא צריך אף אחד בסככות. היום לא צריך אף אחד בסככות. כולם מגיעים לאזור הבריכה, מסביב לבריכה פוקחים עיניים. מדריכים, אני מבקש, אני לא רוצה לראות אף מדריך בסככה. מדריכים של א' עד א' ה' ו'. שימו לב. אני מבקש מכל המדריכים להגיע לאזור הבריכה. א' עד ו' להגיע לאזור הבריכה. אני לא אחזור על זה שוב. בר שופט, תגיע אליי. Whoa.